בוקר טוב רבותיי. היום יום רביעי בשבת קודש, פרשת קורח, שנת תשע"ג. עכשיו אנחנו נתחיל לדבר בקצת מן ההלכות המובאות בסימן צדיק ג', ונתחיל בעניין הזה. מרן השולחן ערוך בסימן צדיק ג' סעיף א' כותב שבאים לתפילה ישהה שעה אחת קודם שיקום להתפלל כדי שיכוון ליבו למקום, ושעה אחת אחר התפילה שלא תהא נראית עליו כמסוי שממהר לצאת ממנה. זה דברי מרן בסעיף א', צריך להבין את זה קודם כל. אז הוא מתכוון להגיד לנו שכשאתה בא לבית הכנסת תישאר שעה אחת לפני התפילה, אבל הוא אומר במילים קודם שיקום להתפלל, זאת אומרת לקום, זאת אומרת לעמידה. אז ודאי שלכאורה הוא מתכוון שלהתפלל הכוונה תפילת 18. השעה אחת לפני כן צריך לשהות, ולא זאת אלא אחרי שאתה גומר עוד שעה אחת אחרי התפילה צריך להישאר. למה? כדי שאדם לא ירוץ. אתה גמרת את התפילה ותרוץ, אז זה נראה כאילו התפילה הייתה עליך כמסוי, ואז כדי שלא תהיה נראית עליו כמסוי שממהר לצאת ממנה, לכן יישאר עוד שעה אחרי התפילה. אז עכשיו הכוונה, השאלה שלנו היא מה כוונת מרן באומרו שעה. האם שעה אחת כמשמעו, לפי השעון שלנו, או אולי הוא מתכוון ששעה זה הכוונה לשון של דיבור, זה מושג של זמן מסוים, פחות או יותר. לא דבר מדויק, אלא זמן מסוים. צריכים גם כן להבין מה זה קודם התפילה, מה זה אחרי התפילה. מה העניין הזה של שעה אחת לפני, שעה אחת אחרי? צריכים קודם כל להבין שדברי מרן הם לא לקוחים מאיתו, אלא לקוחים מדברי הגמרא. אלו דברי רבותינו במסכת ברכות בדף למד עמוד ב', וכך הוא לשון הגמרא. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים, זה כתוב בדף למד. בדף למד ב', עמוד ב', אמרו גם כן, והמתפלל צריך לשהות שעה אחת אחרי תפילתו. אם כן, אנחנו עכשיו מבינים מאיפה מרן מצץ את דבריו. כמובן, אבל צריכים עדיין להבין, לחזור לשאלה שלנו, מה זה שעה אחת קודם, מה זה שעה אחת אחרי. האם חסידים ראשונים זה מושג קדמון שאין כדוגמתו כבר, או שיש עוד אפשרות להיות נכלל בקרב חסידים הראשונים? האם אנחנו חסידים הראשונים? מה? האם אנחנו יושבים שעה אחת לפני התפילה? האם יושבים שעה אחת אחרי התפילה? צריכים להבין מה הולך. קודם כל ביררנו שהתפילה כאן הכוונה תפילת 18. למה? כי זה התפילה בה אנחנו כולנו קמים. ולשון מרן הייתה קודם שיקום להתפלל. מה זה יקום? הכוונה לעמוד. מתי עומדים? עומדים לתפילת העמידה. בשביל זה נקראת עמידה, נכון? אז זה נראה לכאורה פרט אחד שהוא מבורר. ועכשיו נדון בעניין שאמרנו. כתבתי קצת בעניין הזה. לברר טוב את העניין לפי מידת היכולת. נראה שלגבי חסידים הראשונים, העניין של שעה אחת, היה זמן מרובה, שהוא כשיעור שעה ממש, פחות או יותר. זה לגבי דורות של חסידים ראשונים. שעה ממש, כלומר זמן די ארוך. אבל לגבי דור חלש כמו שלנו, אולי הכוונה שעה, הכוונה זמן מועט. כי חז"ל רגילים לומר שעה כשהכוונה לא שעה ממש, אלא זמן מסוים. מהי ההוכחה למה שאמרתי? למה אמרתי עכשיו? שהחסידים הראשונים שעה אחת בשבילם זה ממש שעה.
אבל בשביל חל דור כמו שלנו, שזה לא חסידים ראשונים, אז השעה הזאת זה רק זמן מועט. מהי ההוכחה לכך? הרמב״ם. הרמב״ם בהלכות תפילה, פרק ד' מהלכות תפילה, בסעיף ת' ז', הוא כותב בלשון הזה. הוא גם כן כותב כפי מה שכתוב בגמרא, אבל בלשונו. קודם מזה, קודם התפילה, צריך להישב מעט. הוא לא אומר שעה אחת. הוא אומר לשבת מעט קודם התפילה, כדי לכוון את ליבו וכו', ומעט אחרי התפילה. אז עכשיו אנחנו מבינים שדעתו של הרמב״ם היא ששעה אחת זה רק מעט. נכון או לא? זמן מועט. ובאמת מרן, הרי מרן כתב כמה פירושים, לא רק את השולחן ערוך. הוא כתב גם את הבית יוסף, נכון? אבל מה עוד הוא כתב מרן? ידוע לכם? מלבד הבית יוסף, הפירוש הענק שלו על הטור, ומלבד השולחן ערוך עצמו, הוא כתב גם כן פירוש על הרמב״ם, שקוראים לו כסף משנה. בכסף משנה להרמב״ם, כותב מרן בלשון הזה, דאף על גב דאי אפשר לשהות שעה אחת כמו חסידים ראשונים. כלומר, לנו מי יכול לשבת שעה אחת לפני ושעה אחת אחרי? אבל מכל מקום צריך לשבת מעט. אלה דברי מרן בכסף משנה. אם כן, זה מוכיח את דברנו ששעה אחת שאמרו, זה הכוונה זמן מועט. גם בלחם משנה, כל אלה נושאי כליו של הרמב״ם, כסף משנה מצד אחד ולחם משנה. בלחם משנה גם כן כתב דלדידן, כלומר לגבינו, אנחנו החלשים, די לנו שנלמוד מהם לזמן מועט. כלומר, אף על פי שיש המושג הזה של שעה אחת קיים אצל חסידים ראשונים, אבל זה בשבילנו ללמוד מהם קצת לזמן מועט. הכוונה, לא לבוא מיד להתחיל בעמידה ואז להתחיל בתפילה ומיד לרוץ, אלא הכל צריך להיות ביישוב הדעת, זמן קצת לפני וזמן קצת אחרי. מה שאני קצת קשה לי משהו בעניין הזה. הרי הוכחנו כאן שאנחנו בעצם אנחנו חלשים, נכון? אנחנו קטנים לעומת חסידים ראשונים. מה אנו? ודאי שהיום מדובר באנשים נכבדים, בעלי יראת שמיים גדולה, שבגלל שהם נשארים שעה אחת לפני ושעה אחת אחרי, זה מעיד על יראת שמיים גדולה. אבל מה איתנו? מה, אנחנו לא שווים כלום? הרי למעשה, כל העולם המתפלל, כל מי שמתפלל, בא לבית הכנסת, מניח תפילין ושם את הטלית, וקורא מן העקדה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, וכל סדר העקדה, וממשיך הקטורת, ואיזהו מקומן של זבחים, אחר כך הודו, אחר כך ברוך שאמר, אחר כך פסוקי דזמרה. וחביבי, כל זה זה שעה. ומתי כל זה? זה לפני קריאת שמע והתפילה. אם כן, שעה, זה ברור שאנחנו עושים שעה לפני התפילה, נכון? ואז קמים לעמידה אחרי שקראנו שעה שלמה של משניות, כל מיני קריאות, כל מיני עניינים, גמרות, לא פשוט. אם כן, אנחנו כמו חסידים ראשונים, אז למה מרן מבדיל אותנו מחסידים הראשונים, אשריהם ישראל בכל מקום שהם, לא כך? זו שאלה שלי. רוצה להבין, למה אתה מבדיל אותנו מחסידים ראשונים? בגלל שהם שעו שעה ממש ואנחנו רק זמן מועט. מה פתאום? אנחנו יושבים לפני התפילה שעה שלמה, קרוב להבין, פחות או יותר, אבל שעה, זה לא סתם. הרי זה הסיבה למה תקנו לנו כל הקריאות האלה לפני העמידה והקריאות שאחרי העמידה. מה הם הקריאות אחרי העמידה? יש לך אשריש בביתך, יש לך ובא לציון, אחרי זה יש לך תפילה לדוד, אחרי כן יש לך בית יעקב לכו ונה לך, ואחר כך הקטורת ושיר מזמור של כל יום, ואחר כך הקטורת, ואחר כך עלינו לשבח. כל זה נקרא שעה אחת אחרי התפילה. אז מה ההבדל בינינו לבין חסידים ראשונים? אשרינו, מה טוב חלקנו שגם אנחנו. ותראה, עם ישראל לקח על עצמו את זה, עד שזה עכשיו בכל הסידורים כדבר טבעי, שכל מי שבא להתפלל, זה ברור, מתחיל מן העקדה. אני לא מדבר עליכם, שתמיד באים בקדש לכל בכור או משהו כזה, אבל העולם המתפלל, כנהוג, יושב וקורא, זה שעה שלמה לפני התפילה ושעה אחרי התפילה. אם כן, במה אנחנו מובדלים? בכל זאת צריך להבין שיש הבדל. נראה ליישב ליבי, שפירוש הדברים,
מה זה חסידים ראשונים ישבו שעה אחת? ישבו זה ישיבה של ערך גדול. אנחנו גם יכולים לשבת שעה שלמה. השאלה היא אם הישיבה שלנו של שעה היא כמו הישיבה של שעה שלהם. זה הבדל ובדי עצום. הרי המוח שלהם, מוחם וליבם היה אחד. וכל מילה שיצאה מפיהם, אם זה בפסוקי דזמרה, אם זה בשאר התפילות ופסוקי תהילים, משניות, הייתה בכוונת הלב והרגש. אתה שומע ראובן? כשחסידים ראשונים ישבו והם לא חשבו על וגאס, הם חשבו על כל מילה ומילה. אתם יודעים מה קורה כשאדם יושב, ואפילו רק אשרי יושב בביתך. הגמרא אומרת, כל האומר שלוש פעמים אשרי יושב בביתך, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מה התכוונו להגיד? הם לא התכוונו להגיד שאם אתה רק קורא את זה בשפתיים שלך. אם אתה מתבונן בכל מילה ומילה, אשרי יושב בביתך, אבל לא רק להבין את המילים, אלא גם להרגיש אותם. עוד יעללוך סלע, מי שיושב בביתך, יזכה לשבת לעד, לנצח ולנצחים. אז עכשיו תאר לעצמך, אם אתה מתבונן בכל פסוק, הוא מתבונן בכל מילה, הוא מרגיש כל מילה. זה לא סתם, זה שעה שלמה של קריאות, של, של, של הזדמנויות עצומות להתבונן בדרכי הבורא. הללי נפשי את השם. צריך להתבונן. דוד המלך כשאמר ברכי נפשי את השם, הוא ידע, הוא הוציא מליבו, מקירות ליבו הוציא שירות ותשבחות על נפשו, הללי נפשי את השם. אז הוא אמר ברכי נפשי את השם. חסידים ראשונים כשישבו שעה אחת, ישבו עם התבוננות עצומה כדי להכין עצמם לדבר בפני הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו קוראים וקוראים וקוראים, קמים לעמידה, ממשיכים וממשיכים. מי יודע מה הכוונה, אם יש כוונה בכלל, אם יש הבנה או שום דבר. אז זה ההבדל בין חסידים ראשונים לנו. אפילו שאנחנו יושבים שעה אחת, אבל הערך של הישיבה שלנו זה לא ערך של הישיבה שלהם. להם היה מוחם וליבם אחד. לנו, המוח בווגאס, הלב בטיילנד, והפה מדבר. נכון או לא? אל תגידו לי שלא. ולמה אנחנו לא מנסים להתגבר? אתם יודעים, אני אומר את זה לעצמי כל יום. פחות לא הצלחתי בכל, אז משהו. ממש לתפוס לך פסוק כאן, פסוק כאן, פסוק העניין, מילה אחת פה, מילה אחת שם, כדי להרגיש אותה, כדי להבין אותה. וככה, כשאתה קם להתפלל בפני בורי עולם, אתה מוכן. זה כמו שכתוב, היקון לקראת אלוהיך ישראל. כמו שלמדנו מקודם, לפני כמה זמן, למדנו כל הדברים שמכינים את האדם. כי הרי סוף סוף כשעומדים לעמידה, אנחנו מתכוונים לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים שאם אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא כולו בכבודו ועצמו לפנינו. אני אומר את זה לא רק לכם, גם לי אני אומר. למה אני אומר את זה? כדי שגם אני אתחזק, כדי שגם אני אלמד להתרגש. כי זה כל הסוד, זה כל העניין, כל היופי של הדת שלנו זה להתבונן בדרכי הקדוש ברוך הוא ולהתייחד איתו. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, להרגיש את הייחוד של הקדוש ברוך הוא, ושאנחנו מתאחדים איתו, זה לא סתם. אז החסידים הראשונים, ליבם היה נכון ומוכן לדבר עם השם. אבל שעה אחת של רוב העולם, שהיא קריאה בעלמה, זה לא בדרגה של חסידים ראשונים. אולי יש בימינו מי שקורא את כל הקריאות שהוקבעו בסידורים שלנו, לפני תפילת 18. אפשר גם למצוא מי שמתפלל שם, מי שאומר את כל הקריאות ההם בכוונת הלב גמורה. ואם הוא באמת מתכוון, אם הוא עושה את זה בכוונה, בהבנת המילים ומתרגש, אז ודאי הוא כמו נחשב כמו חסידים ראשונים, באשרה ואשרה חלקו. כי אין לי ספק שאם אדם מתפלל אותה שעה כולה בהבנה, אז כל היום יהיה נכון ליבו אל הקדוש ברוך הוא. ודאי אפשר לומר עליו, שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא משווה את השם לנגדו תמיד. ראובן. עכשיו מה שכתב הרמב״ם ומה שכתב בכסף משנה וגם בלחם משנה, שאמרו שאנחנו רק זמן מועט הכוונה, ועוד יותר מה שכתב הפרישה שם על הטור, יש פירוש להרמה על דברי הטור, כתב הרמב״ם, מה זה שיעור מועט? זה אומר ששיעור שני פתחים שהוא כדי הילוך חמישה טפחים, כלומר אפילו עוד יותר גרוע מהזמן מועט שאמרנו.
אז מה מתכוון? גם המגן אברהם אומר את זה. אלא מה? כל אלה התכוונו לזמן מועט שיש בו ערך רב. אפילו שאמרו עלינו זמן מועט, אבל מי שיכול לתת ערך לאותו זמן מועט, שהוא בכוונת הלב גדולה, ומספקת לכוון ליבו לקראת עומדו לפני השם בתבילת י' ח', אז כבר אנחנו כבר במעלה גדולה. מוכרחים להסביר ככה, חבר'ה. אם לא נסביר כך, יצא לנו שאין הבדל בין חסידים ראשונים לימינו כלל וכלל. מה, אין הבדל? ובאמת נראה שכך הבינו מגדולי הראשונים, הריף, הראש, רבנו אשר הסמג, ספר מצוות הגדול, והם כתבו שאין הבדל. אתם יודעים את זה? הריף והראש וזה. ככה משתמע מדבריהם, שאין הבדל בינינו לבין חסידים ראשונים, ושעל כולם חלה החובה של ישיבה שעה אחת לפני התפילה, כהכנה לתפילה, ולומדים את זה ממה שאמר רבי יהושע בן לוי, שם כתוב במסכת ברכות בדף למד ב', המתפלל צריך לשהות שעה אחת לפני התפילה. הרי מלשונו מה זה מתברר? הרי אומר צריך, ככה כותב רבי יהושע בן לוי, ככה אומר. מה זה צריך? הוא לא אמר את זה רק על החסידים ראשונים, הוא התכוון גם עלינו, אם כן כולנו שווים. הוא לא הבדיל בינינו לשאר העולם, ככה למדו הראשונים דרך אגב. אבל זה לא סתירה למה שאמרנו, הכל תלוי בכוונת הלב. אם באמת אתה מכוון אפילו לזמן מועט, אז המעלה שלך היא כמו מעלת החסדים ראשונים. אבל כמו רוב העולם, באים להתפלל, באים זה, אבל אתה יודע שהראש איפה מונח, איפה המוח, איפה הלב. המוח זה המחשבה, זה הכוונה, הלב זה הרגש, איפה זה? רוב העולם השפתיים ממללות וזהו. גם זה שהקדוש ברוך הוא מעריך, אם בכלל אתה עושה את זה, אז אתה שייך לפחות לעולם המאמין. אבל האם אתה עושה מה שצריך, זה שאלה אחרת. אז עכשיו תלוי מי זה, כמו חסידים ראשונים ומי לא. תעיין בעריכות בכף החיים שם בסעיף קטן א' בסימן הזה שלנו, סימן צדיק ג', ויש הרבה עריכות דברים שם, אבל אני כתבתי מה שנראה לדעתי, כמובן מבלי להתכוון לחלוק על שום דבר, אמרתי מה שליבי אומר לי, אם זה נכון או לא נכון, יש בזה רק אמת, מה יש בזה? עוד נקודה אחת נברר אותה במהירות, עוד צריך לומר גם כן מה העניין הזה של שעה אחת אחרי התפילה. מה שאמרו ישהה שעה אחת אחרי, אנחנו שוהים שעה אחת אחרי התפילה או לא? האמת היא שכן. כל מה שאמרנו מקודם זה מוסף גם כן על מה שאחרי. הרי בסידורים שלנו הוקבעו הרבה תפילות הבאות אחרי תפילת 18, נכון? אשרי ולציון, תפילה לדוד, כמו שאמרנו מקודם, מזמור של יום, קווה אל השם, הקטורת, עלינו לשבע. כל דבר, וכל דבר מכל אלה הדברים, אם אדם רק מכוון כל יום בהם, רק להבין, הוא מתעלה, התעלות גדולה. תבונן באשרי יושבי ביתך, זה לא סתם. כבר פעמיים בבוקר אתה, יש לך ההזדמנות להתבונן באשרי יושבי ביתך. אחר כך הוא בא לציון גואל. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן התועים. כמה פעמים אנחנו אומרים את זה, והאם אנחנו מעריכים מה שאנחנו אומרים? הרי את הכוונה היא ברוך אלוקנו, שבראנו לכבודו, הוא ברא אותנו לכבודו, הוא לא היה צריך לברוא אותנו, מה האינטרס שיש לו, אבל הוא נותן לנו ערך גדול, שאנחנו ברא אותנו בשביל כבודו. בשבילנו זה מחמאה גדולה. אז אם אנחנו קוראים את זה מבלי לחשוב, אנחנו פשוט מבזבזים הזדמנות עצומה. והבדילנו מן התועים ונתן לנו תורת אמת. למה יהודי יעבור כל שנות חייו יום יום כשהוא אומר את המילים האלה ומעולם לא כיוון ולא הרגיש אותם? והבדילנו מן התועים, רוב העולם תועים, אבל אנחנו משהו אחר. למה? כי נתן לנו תורת אמת. אבל אם אנחנו לא מעריכים בזה שלא מרגישים ולא מכוונים ולא מבינים, אז אנחנו כשאר התועים. לא חבל? אז אם כן, גם אחרי התפילה, שעה אחת, הכוונה הזדמנות עצומה להתבונן עדיין. אמנם הסיבה העיקרית היא כמו שכתב מרן, כדי שלא תמהר מיד אחרי התפילה ותרוץ. אז אתה יושב עוד פעם אחרי שגמרת את העמידה, אתה יושב וקורא. אבל אני אומר שזה עוד פעם הזדמנות עצומה
לקחת איתך את הקדוש ברוך הוא. כשאתה בא לפני התפילה, אתה בא לקדוש ברוך הוא. אחרי שגמרת את התפילה, עכשיו אתה לוקח את הקדוש ברוך הוא איתך. הבנתם? זה העניין. ואשרנו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, שהרי אפילו בעלינו לשבח, אתם זוכרים, למדנו הלכה. אסור לצאת כשאדם, כשהקהל אומר עלינו לשבח. אתה חייב לגמור את זה איתם. ועוד מי קבע את זה? עם ישראל קבעו את זה. אם כן, עם ישראל כל הכבוד להם. אפילו בעלינו לשבח מזהירים שלא לצאת במהירות. נכון או לא? למדנו ככה. אף על פי שכבר עברו כל הקריאות ההם. מאחר התפילה, נכון? התפילה של 18. אם כן, מה יוצא? שבאמת לא קשה יהיה להיות כמו חסידים ראשונים ולהיות זוכים לחיי העולם הבא, כמו שכתוב, אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסלה לעולמי עד ולעולמי עולמים. אבל קצת רגש, קצת כוונה, קצת זיווג של המוח והלב. המוח זה, עוד פעם, מה זה המוח? זה בשביל ההבנה. הלב בשביל הרגש. תצרף אותם ביחד, הצלחת, ההצלחה היא גדולה. והנה יש לנו את ההזדמנות הזאת, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, עוד פעם ועוד פעם, ומבזבזים את ההזדמנות הזאת. אבל אם עושים מאמץ, והכל זה עניין רק של מאמץ, ואחרי המאמץ בא ההרגל, אם זה הרגל שבא מתוך מאמץ, המסילת ישרים כותב, אם זה בערך, במילים האלה פחות או יותר, אם זה מאמץ, אם זה הרגל שבא בגלל המאמץ, אז ההרגל עצמו הוא דבר נפלא. כי הרי הסקת אותו על ידי מאמץ, אבל אם זה הרגל שבא מתוך אינסטינקט, אין בו ממש. דבר שבא מתוך טבעיות, זה אין בו ממש. אבל אם זה כבר זכית להתרגל בגלל שעמלת על זה, השכר שלך הוא לעולמי עד ולעולמי עולם. תסתפק בזה ליום.